יש בספר משלי תיאור חשוב. משלי? למה לא קהלת? לא קהלת. תיאור חשוב על מה שאדם צריך לעשות במקרים שככה שיש בעיות. שקשור מאוד לימינו. אני אומר את זה בהקשר למעצרים שהיו עכשיו בישיבת פרי הארץ, או מעצרים אחרים, שאנשים עושים הפגנות ועוצרים אותם. אז יש פרק, והפרק הוא פרק דיית בקהלת. ושבתי אני ואראה את כל השוקים אשר נעשים תחת השמש, והנה דימת השוקים ואין להם מנחם, ומיד השקיעם כוח ואין להם מנחם. אז יש עוול, כל מיני דברים בעולם שהם נראים לך פשוט עקומים, כן? מה עושים איתם? איך מתמודדים עם ה... איפה זה בא? אז... אומר לי, יש אפשרות אחת, שאדם לא עושה כלום. ובלשונו של קהלת, אקסיל חובק את ידיו ואוכל את בשרו. מאוד פשוט, הוא לא עושה שום דבר, הוא חובק את ידיו, הוא מתמרמר, הוא ממומר, הוא אוכל את הלב, כולה. וזה... זה הבל כמובן, כי זה לא פתרון, כן? הוא אומר, דע לך שבסופו של דבר, כשאדם אוכל את הלב, זה דבר שהוא... גם אם יש לו משהו, זה רע. טוב מלוא כף נחת, ממלוך אופניים, עמל וירות רוח. זאת אומרת, אדם יש לו מלוא כף, שזה מעט. נחת, שזה הרבה יותר ממלוך אופניים של עמל וירות רוח, כשאדם כעס, יש לו הרבה, אבל בלי... כן, הוא אוכל את בשרו. אז מה זה טוב? ואז הוא אומר, טוב, אני אקרא לכם, קצת נדלג. טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. זאת אומרת, כשאדם עובד, לא לבד, אלא שניים. כמה אנשים עובדים, כן? כי גם אם יפלו אחד, יקים את חברו. תביא לו אחד שיפול, אין שני להקימו. כשיש כמה שעוסקים, נותנים תמיכה אחד לשני, אז אם התקיפו האחד, השניים יעמדו נגדו, ואיכות המפלה שלו המראה ינתק. יש התארגנות של קבוצה שהם חושבים איך להתמודד עם, עם הקושי. וכאן יש תיאור מאוד משמעותי. טוב ילד מסכן וחכם, ממלך זקן וכסיל, אשר לא ידע להיזהר עוד. יש לפעמים ילד מסכן וחכם, הוא חכם, אבל מסכן. הוא מבין לאיפה, מה קורה. כן, חכם עיניו בראשו. אבל הוא לא מולך, הוא מסכן. מולו יש לך מלך, זקן וכסיל. זקן, יש לו הרבה זמן כבר הוא נמצא במלכות שלו. אבל הוא לא מסתכל קדימה, שלא ידע להיזהר עוד. כן? ואז הפסוק הוא, כי מבית הסורים יצא למלוך, כי גם במלכותו נולד רש. מה שמסביר, כלפי מה הדבר אמורים? כלפי יוסף. יוסף, הוא היה מלך חכם, חכם עיניו בראשו, הוא רואה לקראת מה זה הולך, אבל הוא בכלא. הוא בכלא כי יש לך שלטון חזק, טיפש, כן? עובדי אלילים. רשע, מנצרים את כולם, כן? אבל אם זה מלך זקן, פרעונים לשושלת שכבר הרבה שנים הולכת. יש לך מלך, ילד מסכן וחכם, זה יוסף, הוא חכם, אבל הוא מסכן, השלטון שם אותו בכלא. אז הוא אומר, הוא יותר טוב, למה?
כי אקסילה יודע להיזהר עוד. אקסילה לא מבין מה צריך לעשות. כי מבית הסורים יצא למלוך. ובסוף, בגלל החוכמה שלו, לוקחים אותו שהוא יהיה המלך. כי גם במלכותו נולד רש. גם כשהוא יהיה המלך, במה הוא יהיה שונה מהמלך זקן וכסיל. כשהמלך זקן וכסיל, רגע שהוא יושב הכיסו, אז הוא מרגיש עשיר. אז היוסף הזה, שהוא יצא מבית הסורים למלוך, גם במלכותו הוא זוכר שהוא נולד רש. ואז הוא אף פעם לא מתגאה ולא מייחס לעצמו את המעלה. כן? וזה נאמר, הרש"י מביא פה שני דוגמאות. דוגמה אחת היא דוגמה כמובן של יוסף. הדוגמה השנייה היא של דוד. שהקדוש ברוך הוא אומר לו לדוד, לקחתי אותך מאחרי הצום. איפה היית לפני כן? היית רש, נכון? היית ילד מסכן וחכם. הילד המסכן וחכם הזה רואה, כמו שכולנו מכירים את הסיפור של את ההתנהלות הבעייתית של מלכות שאול, כן? הוא רואה את ההתנהלות, את צורת החשיבה המסוכנת שמביאה את ישראל למרמס מתחת רגלי הפלישתים. בפועל, זה מה שקרה, הפלישתים מקללים. עם ישראל באמת יש לו כוח, אבל מכל מיני סיבות של צורת חשיבה קלוקלת, כן? עם ישראל מרמס תחת רגלי הפלישתים. בעיקר הפחדנות ששאול משדר, והיא גורמת לכל העם להיות פחדן. העובדה ששאול לא מקים צבא. לא מקים צבא. ואפשר להבין את ההיגיון של שאול. צבא הזה, יש בו הרבה קלקולים. איך כתב הרמב"ן על התורה? ידוע מנהג לוחמי הצבא שלא יבחלו בכל תועבה. המציאות של חיי הצבא מטבעה היא מביאה כל תועבה. אדם אולי הולך לכבוש בשביל להציל את עמו, ויש בו את הצד החיובי שבדבר, אבל הוא מתרגל להיות אלים, הוא מתרגל להיות גס רוח ואונס וכו'. יש כל מיני, גוזל, שודד. זאת אומרת, לא בהכרח הוא יודע לפסות את ההבדלה בין חיי הצבא והמלחמה לבין חיי האזרחות, והוא חוזר לאזרחות וממשיך באותה התנהלות, שהיא התנהלות קלוקלת. ויש ידועים, חיי הצבא ידוע את כל מה זה מזמן, כל החברת גברים הזאת האגרסיבית. אומר שאול, אני לא רואה את הצבא. דוד, לעומתו, המשפט הראשון של דוד המלך, כשהוא מולך, הוא ליום עוד ילמד בני יהודה קשת, עלי כתובה ספר הישר. וכמנו אמרו, ללמד בני יהודה קשת, קשת זה דבר שצריך לימוד. זאת אומרת, זה לא יכול להיות גיוס כמו שעשה שאול ביבש גלעד. אתה לא יכול לגייס את כל העם עם צו 8 באופן שלוקח את צמד בקר, חותך אותו לחתיכות. זאת אומרת, מי שלא בא אחרינו, ככה יעשה לבקרו. זאת אומרת, מהים על כולם, מי שלא מגיע, כולם מגיעים. מסתערים על יבש גלעד ומכניעים את נחש מלך בני עמון. אוקיי, זה יכול פעם אחת להצליח, אבל אתה לא יכול תמיד לנצח. ובפועל, שאול נכשל לפני הפלישתים, והם תולים את גבייתו בחומת בית שאן. בסוף הוא נהרג, מניו נהרגים, עם ישראל נכשל. בסוף, הקלקול שיוצא לעם ישראל הוא הרבה יותר גדול. דוד המלך אומר, הגישה לא נכונה. הגישה לא נכונה. יש פה מלך זקן וכסיל. יש פה דבר שנכון, השתרש משך הרבה שנים, אבל זה לא נכון. הרי כתובה על ספר הישר, הגמרא אומרת, שלוש פירושים מה זה כתובה על ספר הישר. מאיפה דוד המלך למד שצריך ללכת להילחם? למד את זה או מספר בראשית, שנאמר עליו ספר הישר, שהאבות היו שרים, הפירוש מוכר ומפורסם, כתוב, יהודה ידך בעורף אויביך, הוא אומר, איך ידך בעורף אויביך, זה קשת, שוב שצריך לימוד, איש הולכים של הספר,
דברים, שם כתוב, עשית ישר והטוב, מה פה שישר והטוב? זה לא ישר, זה לא ישר שאתה, התנהלות פה לא ישרה, זאת אומרת, מה פה לא ישרה? השכל הישר אומר, זה לא נכון. לא נכון שאתם, שעם ישראל יסבול תחת יד פלישתים, זה לא נכון, יש פה עוול, אתה יוצא פה, אתה מרוויח איזה דבר אחד, מפסיד מיליון דברים אחרים. צריך שכל ישר, המלך צריך שכל ישר. ויש אומרים שהכוונה היא ספר שופטים שמכתוב איש כל הישר בעיניו יעשה. ואתה לומד את זה דווקא מהקלקול. תסתכל על ספר שופטים, כל אחד עושה מה שישר בעיניו, תראה לאיפה הגעת. זאת אומרת, זה לא יכתוב על ספר ישר. בכל מקרה, דוד המלך אומר, צריך משהו אחר. מלך, יש פה מלכות, זקנה וכסילה, ויש פה ילד, ילד מסכן וחכם. והמעלה שלו כי גם במלכותו נולד רש. כמובן שכל הדברים האלה הם נפקמינו לימינו. למה נפקמינו לימינו? כי כל המציאות הזאת שמבית הסורים יצא למלוך, היא נובעת דווקא מהמציאות שבה דוד רואה את הקלקול שמתרחש בימי שאול. כל הצמיחה של דוד היא דווקא על רקע המלך דקנוקסיד, קשה לומר על שאול דבר כזה, אבל זה הדוגמה שרשי מביא. זאת אומרת, דווקא על רקע הכישלון של מלכות קודמת, שהיא, יש לה אולי, אבל לא, אין את העיניים הפקוחות לראות את המציאות הנוכחה. ויש בזה גם משהו שקשור לימינו. זאת אומרת, אני אמרתי לנערים בשיבת פרי הארץ, שחלק מהם עוד נשאר במאסר, חלק יהיה במאסר, אמרתי להם, תקשיבו, זה בדיוק הסיפור שלכם. יש פה מערכת שהיא אולי מאוד מקצועית וכו', אבל זה מלך זקן וכסיל. ככה המערכת, את מערכת של מלך זקן וכסיל, ומיום ליום מתגלה השחיתות במערכת המשפט, לצערנו. היום מתפרסמת איזה פרשיית שחיתות מטורפת, אבל זה לא, יש כל כך הרבה פרשיות שחיתות במערכת המשפט שהסתאבו פשוט. הסתאבו. וחלק מההסתאבות של מערכת המשפט זה יחס של איפה ואיפה מטורף. לפני איזה זמן התפרסם שבפרקליטות מחוז דרום, כן? שרדפו אז את דרומי. דרומי היה חקלאי, חוואי, שפרשו לו בדואים לתוך הנחלה שלו, ורגלים בגנוב. והמערכת לא ידעת להתמודד איתם. זאת אומרת, תלך למשטרה, תגיד, גנבו לי, זה בסדר, בדואים, זה מותר להם. זה כל כך הזוי הדבר הזה, כשהבדואים גונבים במחנות צבא, וגונבים כלי נשק, מערכת המשפט יודעת להתמודד איתם. אז הם גונבים וגונבים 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 וכבר כמה שנים וחיילים הפגינו וצעקו וכלום לא עושים. אסור לך לראות בהם, אסור לך לרדוף אחריהם, כבר גנב, אז המשטרה הרי לא עושה כלום. לא תכנס לכפרים של בדואים, אז הוא ממשיך, כאילו, מלך זקן הוא כסיל, כסיל, כסיל. ממש כסיל, כי ברגע שאתה משחרר לו את האפשרות לגנוב, אז הוא אחר כך מסתובב ברחובות עם נשק ויורה. וזה מה שקורה היום, כן? והמערכת יודעת, וגם כאן לא עושה כלום. אבל זה כלום, זה דבר שמערכת המשפט הזאת שראתה שדרומי יורה במי שפלש לתוך שדהו והרג מישהו, לא אמרו מגן על עצמו, רדפו אותו. עד שהיו צריכים לחוקק חוק דרומי, חוק מיוחד, שזה חוק שמותר לאדם להגן על עצמו. באמת, הפרקליטות, איזה אחד מאוד חכמה, נכדה של פרופסור לייבוביץ'. היא הייתה שם הפרקליטת מחוז דרום, וזו הייתה הגישה שלה. לימים התברר שאותה מערכת שרדפה את דרומי, עד שצטרכו לחוקק חוק לעצור אותה, אותה מערכת מתת לגיטימציה לכל מיני הסכמים בין בדואים שיש ביניהם מה שנקרא נקמת דם. זאת אומרת, מוחמד רצח את אחמד, זו משפחה של מוחמד נרדפת על ידי אחמד, משפחה של אחמד,
יותר מי, הורגים אותו, והם הורגים אותו, ואלה הורגים את אלה, ואלה הורגים את אלה. עד שיום אחד עושים סולחה. ובסולחה, כן, ברור מי הרג את מי, שרגו פה איזה 50 אנשים, אבל שוחטים כבס ואומרים שמי שהיום ממשפחת אחמד ייכנס לכפר של מוחמד, ישחטו אותו. ומי זה, וישלמו 50 גמלים ונגמר הסיפור. סולחה כזאת. והסולחות האלה מקבלות לגיטימציה של מערכת המשפט. אותה מערכת משפט שאומרת חוק זה חוק ואסור לפגוע בבדואי שבא לגנוב, מותר לתת אותו לגיטימציה, אתה לא יכול להרוג אותו, אתה לא יכול לראות בו, למרות שזה מסכן את החיים שלך, אתה לא יכול, ותרדוף את דרומי עד קלה. אותה מערכת עוד לגיטימציה לכל מיני סולחות כאלה שלא אתה יודע שרצחו, יודע מי רצח, ואתה גם נותן לגיטימציה לרצוח בעתיד אם מישהו יכנס לכפר הלא נכון. זה המלך זקן, אקסיל. אקסיל. ואז בא ילד מסכן וחכם ואומר, המלך הזה הוא עירום, אבל הוא לבד לא יכול. אז אני אומר לך, המלך הקהלת, טובים השניים מן האחד, וחוץ משלו מראי נתק, כן? והוא צריך לבוא, ובסוף הוא בבית הסורים יצא למלוך. אז אמרתי לכל החבר'ה האלה שאתם, אתם עכשיו נמצאים ביהודה ושומרון. מה קרה? מה מאשימים אתכם? זרקתם אבן. אתם יודעים כמה זריקות אבנים יש ביהודה ושומרון שהצבא לא עושה כלום? אומרים, זרקת אבן, זה ניסיון לרצח. אם זה ניסיון לרצח, איפה כל הרבים שזרוקים אבנים? למה זה לא ניסיון לרצח? למה אתה מתייחס לזה בשוויון נפש? למה כשערבי יורה על אוטובוס, אתה מתייחס בשוויון נפש? אם לא הרג מישהו, אם שזורקים בקבוקי תברה, אתה מסתכל בשוויון נפש. הניסיון לרצח. אם זה ערבי, זה בסדר. אם זה יהודי, תפעיל את כל השבק. איזה חוק זה? איפה החוק הזה נכתב? הרי א' ב' בכל מערכת חוקים, בכל העולם כולו, שאין אפליה בין זה לבין זה, נכון? אז את מערכת מושחתת, לא בגלל ש... אנשים סוגרים דילים אחד עם השני. אני רואה מושחתת מכיוון שהיא מטבעה מושחתת. מלך זקן וכסיל. זאת מערכת המשפט. מלך זקן וכסיל. מה זה זקן? מרוב זמן שהיא יושבת שם על הכיסא, אז זה ממנה את החברים שלו, וזה כבר ידוע שם שזה חבר מביא חבר. זה כסיל. ועכשיו הסתבר שיש להם... מאגרי מידע לא חוקיים שמנהלים אותם, וזה פתאום בסדר. וכשמישהו נתפס בשחיתות, אז משחררים אותו. הייתה פרקליטת מחוז מרכז, קראו לה רות דוד, שהיא הייתה, מה זה מושחתת? ממש תועבה, תועבה. פרקליטת מחוז מרכז, תחשבו איזה תפקיד מרכזי זה, כן? הסתבר שהיא סגרה עסקאות עם רונלד פישר, זה עבריין, עורך דין עבריין. זה סגור תיק, זה תפתח תיק, כאילו ריקבון במקום, איך הם קוראים לזה, היכל המשפט, נכון? היכל, קודש הקודשים. כן? השופטים הם עליונים, כן? שופט עליון, כמעט כמו אלוקים, כן? היכל המשפט, שופטים עליונים, אז אם ככה, זה ריקבון בקודש הקודשים, מה עשו לה? כלום, שחררו אותה הביתה. לגמרי, מערכת רקובה לגמרי, כן? רקובה, רקובה. עכשיו הם הודיעו ש... כאשר מישהו מהלל שהידים, זה לא הסתה לרצח. זה לא תמיכה בטרור. זה שיר כזה, זה בסדר. כל מיני עיוותים. מלך זקן וכסיל. אז מה האופציה? הכסיל חובק את ידיו ואוכל את בשרו. זה הפתרון שנשב ונראה איזה מרכיב ונראה אנשים נענקים בבית האסורים, סתם בחינם. זה הפתרון. אז זה מה שכתוב כאן, שהכסיל חובק את ידיו ואוכל את בשרו. זה לא הפתרון. אבל מי שכן נלחם בריקבון, אז שמים אותו בבית סוהר. ו...
ומי שנלחם הוא זה שבסוף יהיה מלך. מי שנלחם, מי שהוא יוצא בית הסורים למלוך, מכיוון שהוא לא מוכן שיהיה רקבון הזה, והוא קם וצועק ואומר, גיבלד, איש הדבר כזה לא יכול להמשיך. רק זה לא יכול להמשיך, זה חייב להתהפך, חייב להשתנות. סיפרתי להם, הרב אליהו, אבא לאו שלהם, ישבתי שעה חודשים בבית סוהר, למה? כי הוא נאבק במערכת המושלטת. הישב בכלא וחטף מכות, ובסוף נהיה רב ראשי. האם יש קשר בין זה שני הדברים האלה? כן, אומר לך קהלת, כן. כי מי שאכפת לו, מי שצועק, ומי שמוחה, ומי שלא חובק את ידיו בחוד בשרו, אז יכול להיות שישימו אותו בכלא, אבל בסוף משם יוצא למלוך. אלה המשפטים החשובים, את המשפטים האלה אמרתי לאחר מפי הארץ. אתם, אחרי מה שעברתם, חקירות מה לא, את כל העוול שבעולם עשו לכם, אתם צריכים לצאת מפה למלוך. כי מי שעבר את הסיוט הזה, ואת הכאב הזה, חייב להבין שהמסקנה לא לחבוק את ידיו ולאכול בשרו. אלא המסקנה היא ללכת לכבוש את השלטון. איך כובשים שלטון? מה, עם טנקים עולים על הכנסת? זה הפתרון? לא. יש פתרון הרבה יותר פשוט. לדעת שבסופו של דבר אתה צריך לקחת את מילות המפתח של המדינה. למילות מפתח לוקחים אותם גם בתחכום וגם בהשפעה על העם, בסוף העם קובע. נכון, מערכת המשפט מנסה לעקר את רצון העם, מערכת המשפט מנסה לבוא לומר, הנבחרים הם כלום, אנחנו השופטים החכמים, היהודים, אתם כולכם מושחתים, אם אתה ראש עיר אתה על תקן מושחת, אם אתה חבר כנסת אתה בטח מושחת, אבל הפקידים הם החלטים, ובקיצור מנסים לייצר דיקטטורה. אבל אם אנחנו יודעים לדבר אל העם, אם כל אחד פה יודע לדבר אל העם, אם כל אחד פה יודע להבין שתפקידך הוא לא... כי בסוף העם הוא פיקח. יש להמון עם, חוכמה. כשאתה אומר המלך הוא... כשהילד המסכן וחכם אומר את האמת, העם אומר, וואלה, הוא צודק. המערכת אומרת, לא, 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 הוא לא צודק. אבל העם אומר, כן, הוא צודק. ברגע שדוד המלך הראה לכולם שהפלישתים, שגוליית הוא בלון הפוח, אז כל העם התעורר בשנייה. התעורר בשנייה, זה לא... שאול לא... שאול לא הפך להיות אוהד של דוד אחרי האירוע הזה. להפך. שאול לא רדף את דוד אחר כך. אבל העם... אהב את דוד. יקח שאול באלפה ודוד ברבבותיו. העם מבין שדוד הוא, יש לו... יש לו יותר תמיכה. כי כשאדם אומר את האמת, לוקח זמן, וזה נלמד. הבאתם כמה דוגמאות מעניינות. אומרת להם, בצפת היה חנות, בכיכר המגינים, של אחד, שכחתי את שמו, ששמעתי עליו, וזה קנה צפת סיפור, שהוא היה לו חוב, לממשלת המנדט של מיליוני, מיליוני דינרים של זהב. איך? כל פעם שהיה מגיע עולה, היה אסור הרי לעלות לארץ, ותופסים אותו הבריטים, מכניסים אותו לבית סוהר פה בצפת. אז מה יעשו עם... מה השלטון יעשה עם אחד? משפחה עלתה עם ילדים, נגיד מסוריה, או מספרה אסור, מכל מקום אחר. מה אתה עושה איתם? אז אתם עושים את הבקדה, אתה אתן להם לאכול לשתות, אבל זה נגד החוק. היו קוראים לו, הוא היה חותם להם ערבות, כמה אתם רוצים, 100 דינרי זהב, ידע, קחו 100 דינרי, חותם להם, 100, חותם, 100 דינרי זהב, משחררים אותם. טוב, אם נקרא להם, אתה תביא לנו 100 דינרי, בסדר. וככה, כל פעם מגיע עולה, תופסים אותו, חותם להם 100 דינרי זהב, משחררים אותם. וככה מצטבר לו חוב של מיליון דינרי זהב, וכל פעם שהיו צריכים, הם מתקשרים, קוראים לו, בוא, תשמע, יש פה איזה משפחה, כן, כן, אני בא, בא, חותם להם וזה. מה איך זה כן יקסיב? אז עכשיו זה היה לא חוקי לעלות לארץ, נכון? והנה, התהפך העניין, ופתאום זה חוקי לעלות לארץ. מה שהיה פעם עבירה, היום זה מצווה.
אני זוכר שלהקים יישובים ביהודה ושומרון, היה עבירה, המשטרה הייתה רודפת אחרינו. התהפך העניין, פתאום המדינה עצמה משקיעה. אני זוכר שרדפו, שהקימו את מעלה אדומים, רדפו אחריי. אני זוכר את, את החוויה הנחמדה הזאת שאני רץ על הערים של מעלה אדומים, חיילים רודפים אחריי, ונתקלתי באבן ונפלתי, והחייל תפס אותי. פושע! הוא לא אומר פושע, אבל זה מהכין, תפסתי את הפושע. אז אני פתאום לא בסדר, והמלכות רודפת אותי, נכון? ואני זוכר, עברו כמה שנים, פתאום אני רואה, בונים שם עיר שלמה, וטרקטורים, ודחפורים, אני אומר, מי הבאת את הטרקטורים? אני אומר, הממשלה הביאה. אגב, אני זוכר שרדפו אחריי. אז מה קרה? איזה מצווה או זה עבירה? אם אתה עובד נכון, העבירה עוברת להיות מצווה. האסיר, הוא הופך להיות המלכות. זה שאתמול היה אסיר, היום הוא המלך. זה שאתמול היה עבירה, היום זה מלכות. הרבה דברים שפעם היו עבירה, היום הם פתאום לגיטימיים. אם אתה נלחם על זה, אתה מוכן להיעשר על זה. בסוף זה הופך להיות לגיטימי. הופך להיות חוק. ובלבד שאדם לא יהיה בגדר הכסיל חובק את ידיו ואוכל בשרו. אדם אסור להיות בבחינה הזאת. הוא צריך בבחינה שהוא בחוכמה, ילד מסכן וחכם. חכם, מנה וראשו, יודע איך לפעול, בדרכים, בטקטיקה, לא... כן? אבל זה דרכים שעובדות. אני פעם קראתי, הרבה מהמנהיגים ישבו פעם בבית סוהר. יש הרבה, הרבה דוגמאות יש. המנהיגים לא דווקא חיוביים, אבל גם לא חיוביים. לך ולנסה, נלסון מנדלה. היטלר. לא רציתי לומר את השאלה. לא רציתי לומר. אבל הרבה, בגין. הרבה, אבל זה ידוע. יצחק שמיר. זה כמעט תנאי כזה, זאת אומרת, אם לא היית בבית סוהר, אתה לא יכול... להבדיל סמוטריץ', עכשיו בלה השבוע. גם כן. חוויות הבסיס שלו, זה כמובן טעם העצה. כי דווקא אם אכפת לך, אז יש לך סיכוי. דווקא אם אכפת לך ואתה מוכן לייסר על זה, יש לך סיכוי. אז אמרו לי כל החבר'ה שם בפרי הארץ, אז מה, כולם צריכים ללכת לייסר, רק חמישה מאיתנו נעשו. אמרתי לה, טוב לצדיק, טוב לשכנו. אם חבר שלך נעשר, אתה... מועיל קצת, תשלם לו קצת, תקנה את הזכות. אבל... זה צריך לדעת את הדברים האלה, הם דברים מאוד מאוד מהותיים, בסיסיים, וקהלת שהוא הוכחה מכל האדם, הוא לימד אתנו את הסוד הזה. מה? יוסף גם היה. יוסף גם היה. יוסף, נכון. כן, התחלנו עם יוסף. אולי נבדלנו את זה במילים, אבל כמובן זו הדוגמה הראשונה. למה יוסף יושב בכלא? כי הוא לא מוכן לוותר על החלום שלו. נכון? איך הוא הגיע לכלא? הוא אומר, יש לי חלום, אני לא מוכן לוותר עליו. אם היה וותר עליו והיה מצניע אותו, היה... אולי חובק את ידיו ויכול להיות בשרו. כי הוא בפנים החלום בוער לו, אבל כלפי החוץ הוא משחק אותה בסדר. כמו שהוא לא הסכים לחיי הזיוף האלה, הוא נאבק על למעשה לא על החלום שלו, על הנבואה של ברית בין הבתרים, של ברית מילה, שכשם נאמר לעם ישראל, מלאכים מחלציך יצאו. שהמלכות תצא, זה לא יבוא מאליו. הרבה דברים שאנחנו מדברים עליהם, של מלך המשיח. מלך המשיח גם כתוב עליו שהוא
הוא מסכן, נכון? איך כתוב עליו? אני לא רוכב על חמור, או תיאור שיש בגמרא, בשם אלי, בפיתחא דרשב"י, פוגש את אליהו הנביא, אומר לו, איפה המשיח? הוא אומר לו, יושב בין העניים, וקיבלם את הגמרא שסוגר, שמסיר את התחבשות שלו אחת-אחת, כן? דווקא מהמקום הזה, אתה אומר שהוא צומח, ממסכנות. יש משהו במקום הזה של ילד מסכן וחכם שמשם אפשר לצמוח. לא כל מישהו מסכן וחכם יהיה מלך, כן? אבל מישהו מסכן וחכם בגלל שהוא אכפת לו מעם ישראל, לא בגלל שהוא חובק את ידיו וחובק בשרו, בגלל שאכפת לו מעם ישראל, זה המסלול המלוכה. זה המסלול לצמיחה. שאלות. כל הדברים, עכשיו יש מבחינה טקטית אולי, הילד המסכן, הם קצת כאילו הפגיעה שיש בחיילי צה"ל ובמשטרה, באופן מכוון, בעיקר מילולים, כאילו, סוג של גול עצמי שעשו מעצמם, בניגוד מה שהרב מספר, מה שהיה בזמן, היה דומים, עד המזמן, כאילו היינו שיחקנו אותה, כאילו עם המערכת אנחנו עושים מה שרוצים. במקום הזה יש סוג של פגיעה מכוונת, לא רק בישיבה של חילים, יש פגיעה מכוונת בידי חבר מאיפה ש... איפה שאני גדלתי, איפה ש... דבר וזה כנגד המערכת, יוצא סוג של לגיטימציה לשבת, למערכת המשפט, לפגוע בצורה מאוד חזקה. אני אגיד לך, תראה, זה מה שנקרא, צריך להיות ילד חכם, מסכן, אבל צריך להיות חכם. זאת אומרת, לפעול בחוכמה מול המערכת. אני לא חושב שלדעתי השוטרים והחיילים הם לא הבעיה. כל מאבק בשוטרים ובחיילים הוא בזבוז זמן. זה כמו להבדיל להכות את המקל. הם מקל לצורך העניין, ואין להם שום בחייה חופשית, ואין להם שום... הם מקל שהשלטון רודה בו. הכמובן שהמערכת היא לא מגיעה מהמקל, אל תקע את המקל. תתפוס את השלטון בראשו. לכן אני כל פעם אומר למי ששואל אותי, חבל לך על המאמץ, דרים מול החייל. לך לבית את הכנסת, שב שם, שם מקבלות החלטות. לך למקום שמשפיעים, או שתהיה רב, תשפיע על הקהל, תשפיע על הציבור. תהיה לך השפעה גדולה. תשפיע על הציבור, תשפיע על העם, תשפיע על המלוכה, תשפיע על המשפט, תהיה שופט. תהיה חבר כנסת, תהיה מחוקק, תהיה שר, תהיה שר המשפטים, לא יודע מה, תהיה, תפוס את המערכת בראשה. אל תהיה זה שחוטף את המכות. תהיה זה שמלך, כן? תתפוס את המלוכה. ברור שלהתעסק עם החייל השוטר זה הדבר הכי לא חכם. החייל השוטר הוא יכול להיות שהוא חושב כמוך. אבל מה, הוא עושה תפקידו, אימנו אותו עושה תפקידו. אילפו אותו. מיום הראשון שהוא נכנס למשטרה, אילפו אותו להיות... אז חבל, חבל, חבל לריב איתו. זה הדבר הכי לא חכם לריב איתו. וגם עם השב"כ, השב"כ ב-99.9 מהעבודה שלו עושה דברים טובים, הוא רודף אחרי הרשעים. אבל לקחו אותו והשתמשו בו כנגד יהודים, אז הוא עושה את כל מה שיודע על היהודים. מאיפה זה מגיע? זה מגיע לפקודה העקומה. תשנה את הפקודה, לא תשנה את ה... תן לשב"כ לרדוף את הרשעים, לא לרדוף נערי בית ספר. כן, אבל זה העיוות פה. העיוות זה הפקודה העקומה. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו שלומדים פה בישיבה צריכים לתת את הפקודה הנכונה. אנחנו אלה שצריכים לתת את הפקודה, זה המלך. מבית הסורים יצא למלוך, מה זה למלוך? אלה שנותנים את הפקודה. אתה צריך להיות זה שנותן את הפקודה. אבל צריך לתת באיזה קריאה מסוימת, כאילו, שדוד ושאול, אז כאילו דוד, תוך זה שכן יש פגיעה בחיילים ושוטרים, זה פוגע לנו שלא נהיה כמו דוד,
ברור שצריך לדעת לא להתעסק, לטעות להתעסק עם השוטרים, לטעות להתעסק עם החיילים. אני לא רוצה לקרוא, כי אני לא רוצה להחליש את האנשים. אוקיי, לא, הוא מתחיל בנזש. אני לא יכול להגיד להם. הנה אני אומר פה, זה מצולם, כל אחד יכול לראות. זה לא העניין. אני לא רוצה לקרוא להם למנוע אלימות. אני אספר לכם שהיה בסיפור פה בדומה. לא בדומה. לא בהקברה. בטובה. טובה. טובה זנגריה. זה כמה שנים. מישהו שרף שטיח במסגד. כולה שטיח. 2,000 שקל. זה כל הסיפור. כן? מה היה כותרות בעיתון? שרפו מסגד. מי שרף מסגד? אלא עם התורות בטח, לא? עצרו את הבן של הרב אמיר. ו... הרעש, ובאו הרבנים הראשיים להתנצל לפני תושבי טובה זנגריה, ובא נשיא המדינה שמעון פרס להתנצל לפניהם, והם השתוללו ושרפו צמיגים וחסמו את כביש 90, אף אחד לא עצר אותם. אף אחד לא נגע בהם. ישבו אצלי, אז בתקופה ההיא, ראשי השבק, זה 15 אנשים, מחלקה היהודית. אצלי. אבל מי אמר לכם שזה יהודים? אני יהודי. אבל אותו אחד שעצרתם אותו, הבן של הרב אמיר כץ, עצרתם אותו רק מסיבה שיש לו פאות, והוא גר בצפון, זו הסיבה היחידה. הראיה, שהוא יושב אצלכם במטף, אתם אפילו לא חוקרים אותו. אם אתם בטוחים שזהו, תחקרו אותו. סתם אתם מושיבים אותו במטף, כדי ליצור את הדמית ולצלם אותו שהוא בא למעצר, ויוצא מהמעצר מהפאות ומפנים טושטשות, ואתם את שלכם הרווחתם. לא, אנחנו יודעים. אמרתי, לא, אתם לא יודעים. אז היה ראש המועצה שם, קורא לו צבי פוגל. ראש המועצה ממונה בטובה. אמר, זה סכסוך פנימי. פה כל יום שני וחמישי שרופים אחד את השני. אמרתי להם, מהשבק, אם זה היהודי רוצה לשרוף מסגד, חסר מסגדים בצפת, יש שניים בצפת, אפשר לשרוף אותם בקלות. למה צריך לטובה? למה אני מלך לטובה? מה? חבל הזמן, חבל הדלק, חבל הביטול תורה. שרוף פה. קלאב, כן, זהו. כאילו, בשביל מה? זה שטות. אתם לא מבינים שזה לא... מי פה יודע איפה בכלל זה טובה? אתם יודעים איפה? הייתם פעם בטובה? לא. אף אחד לא היה בטובה. זה מרחק 10 קילומטר מפה. אתם לא הייתם אפילו פעם אחת. כי אדם נורמלי הולך, לא מסתובב שם במקום הזה. זה כפר של עבריינים. מי מסתובב שם בכלל? אמרתם, אתם לא יודעים את הדברים שאני אומר לכם? אתם יודעים אותם, אז מה אתם עושים? מצלם יפה. פינחנו פשע שנאה. אז מה קרה לראש המועצה שאמר שזה עבריינים מקומיים? ירו לו על הבית. לא, זה לגיטימי. מישהו עצר את אלה שירו עליו בבית? לא. היה שם אחד מהמקום שמישהו חיובי, גם אמר אותו דבר, גם עליו ירו. השבק ירו לנו. מה? מישהו הלך אחר כך, אמרו לי הרב, תגנה. אמרתי, למה את מי אני אגנה בדיוק? מה, אני חלק מהקרקס הזה? שהשבק מייצר אותו? קרקס כאילו, היהודים אשמים והערבים מסכנים? לא מוכן לגנות. אמרו לי, אתה קיצוני שאתה לא מוכן לגנות. ואני קיצוני. אתם אידיוטים. ישבתי על זה כמה רבנים, אמרתם, איך אתם הולכים? מה באתם? מה באתם? הוא אומר, לא, אם זה לא יהודי, אז זה לא כלום. אז אם אתה באת והשתחוות לפני עם הארץ, אחר כך תפרסם, לא, אם זה לא יהודי, אז זה לא כלום. לא אמרתי שירו ובשימון, סתם, הייתי חלק מיצירת האווירה ההזויה שמישהו יצר אותה. גם עכשיו זה ככה. יוצרים אווירה הזויה, מפרסמים כל מיני דוברות השבא, כל מיני פרסומים, מלך זה כן וכסיל. חבל לומר ככה, אבל זה האחים שלנו. שבמקרים אחרים עושים דברים טובים. גם רבנים נופלים בזה. ואני אתן לכם את השיעור הזה, כשאתם תהיו רבנים לא תיפלו בזה. כי תמיד יש מלך זה כן וכסיל. תמיד יש, ילד מסכן וחכם. כן. נגיד,
נגיד השב"כ שיש בו 99.9 שהוא עושה טוב ועוד גופים במדינה שאפשר להיכנס להם לעשות שם טוב. ואם יש אבל מקום לחשש להגיד, אני עדיף שאני לא אלך לשם ויעשה את הטוב הזה, או כן אלך לשם ולנסות להצמיח שם דרך חדשה. דוד נלך למלכות, למרות שהוא יודע שמלכות מטבעה נסחפת למלך זקן, למלך זקן מקסים. כל מלכות מטבעה. תקים ישיבה, אם לא תשים לב, היא תהפוך להיות מלך זקן מקסים. ככה זה טבעו של עולם. חוק מקיאוולי. חוק כזה. תמיד זה ככה. תקים ארגון צדקה, בסוף זה יהפוך להיות ארגון שחיתות. ככה זה, זה דרכו של עולם. ככה זה, ככה זה עולם, מה לעשות? אלא אם כן, גם במלכות, גם כי גם מי שזוכר שגם במלכותו נולד רש. מי שזוכר תמיד שזה את העניין המרכזי שלשמור הוקמה הישיבה, אז זה לא הופך להיות שחיתות. אבל יש ישיבות, אני מכיר לצערי, שהפכו להיות ביצת שחיתות. לא רק ישיב, כל דבר. כל דבר שאתה, כל מערכת, כמו מערכת המשפט, הופכת להיות ביצת שחיתות. אלא אם כן, אדם נזכר, כי גם מלכותו נולד רש. אדם תמיד נזכר, הוא תמיד לא נולדתי עם דם כחול, ולא נולדתי שופט, ולא זה. אני צריך לתאמת שני דבר. יהי רצון שיתקיים בנו, הושיב השבתנו כבראשונה, ויוצאנו כבתחילה. חי כן יקרא לך, ירצה לקריאה נאמנה, במהרה בימינו, אמן. אמן.